ברוכים הבאים לתערוכה דמות אם, בגלריה במכללת אורנים. היצירה שאתם הולכים לעשות עכשיו לוקחת השראה מסדרת העבודות לבדנו, שתמר ניסים, האמנית, הכינה במהלך הסגר הראשון והשני. אתם עכשיו מוזמנים להקשיב למה היא מספרת על תהליך יצירת העבודה, מתוך פתיחת התערוכה שהייתה לנו כאן בגלריה. וסדרת העבודות שהיא ממש... ממש מהתקופה האחרונה, שאני קוראת לה לבדנו, היא סדרת עבודות שנוצרה בעצם במהלך הסגר, והתחילה כצילום ישיר שצילמתי את בני הבית, כולם היו בסגר, בעצם היינו ארבעה, בן זוגי, אני, ושני הילדים הצעירים, כשבת שחיה בניו יורק, הצטרפה יותר מאוחר עם בן זוגה, ועל פניו הצילומים הם מאוד נעימים וביתיים. לעתים רואים את המסכות שבעצם בסגר הראשון כמעט ולא נכחו בחיים שלנו, אבל היה משהו מאוד, מאוד כזה של איזושהי התכנסות משפחתית. וכשהסתכלתי על העבודות האלה אחר כך, הם נראו לי שמשהו חסר, והם חסר בהם המתח, חסר בהם הכל מאוד יכול היה לקרות בכל זמן ומקום אחר. ובעצם במהלך הסגר השני, כשככה, ממש היה לקראת הפתיחה של התערוכה, איזשהו משפט מאיזושהי הרצאה ששמעתי, פלוס החזרה שלי לעבודות יותר מוקדמות, לעבודה הזאת שדיברתי קודם, הזכירו לי שהייתי עושה את זה, הייתי לוקחת את המקרן והייתי מקרינה על קירות הבית כל מיני דימויים, עשיתי את זה במשך שנים, כמעט שום דבר מזה לא הוצאתי ולא הראיתי כעבודה גמורה, וחזרתי לעשות את זה עם העבודות האלה, ופתאום משהו שם קרה. מה שאני חושבת שקרה שם זה שיש שם השילוב שבסגר השני בעצם נשארתי לבד עם בן זוגי, לבד, הילדים, כל אחד, הבת חזרה לארצות הברית, הילדה אחת חזרה לצבא, היא בדיוק התגייסה בסיום הסגר הראשון, הבן חזר ללימודים בחיפה, כשהוא מדי פעם היה מגיח כשהוא היה הולך למילואים, ובעצם הקירות פתאום ספגו את כל מה שהיה בסדר הראשון, את כל התחושות האלה, ובעצם זה מבצבץ מחפצים האלה שמאוד מאוד חשובים לי ומעסיקים אותי, ומהקירות, ובחלק מהמקומות הבת שהיא היחידה שחזרה מופיעה, בעצמה ככה, בתוך הקרנות.